שבט רעים אלי, מה המצב איתכן? שיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה, תנו בראש, סומך עליכם בהצלחה, אל תאכזבו, שיהיה פצצה, כן? שכל מדברו על זה אחר כך, איזה פצצה היה. יאללה, לכם הכתרה מוצלחת, ושמחה, ואהבה, ובריאות, וימים טובים יותר, אז חג שמח, ואנחנו נצליח, אין ברירה אחרת. לשבט רעים בסניף אלי, אני רוצה לאחל לכם הכתרה נהדרת, אחלה של הכתרה שתהיה לכם. חג שמח, פורים שמח לכם ולכל עם ישראל. אוהב אתכם, להתראות. שלום, כאן סיוון רהב מאיר. וואו, לצלם סרטון הכתרה השנה זה באמת מיוחד. תקשיבו, אנשים שואלים איך אפשר לחגוג פורים בכזה מצב, ואתם יודעים שזה המצב לחגוג פורים, זה מה שצריך. צריך ונהפוך הוא, שיתהפכו כל הגזרות הרעות, מימן ועד חמאס, למציאות שנהפוך. צריך אורה ושמחה וששון, בעיקר שמחה אמיתית, יהודית, וגם בשושן הם זכרו את בית המקדש. אז בלי לחפור יותר מדי, זה לא שיעור לפורים, אבל את המהות של פורים, את הקדושה, את הזהות, את מה שבאמת פורים מייצג, אנחנו ממש צריכים עכשיו. שתזכו לשמוח שמחה אמיתית. ותודה שאתם קיימים, הדור הבא, הנוער המקסים הזה, שמתגלה בחודשים האחרונים, בשורות טובות, ישועות ונחמות לכולנו, הכתרה מעולה. שבט רעים, אלי, שיהיה בהצלחה גדולה בהכתרה. על הכל הכבוד, אין עליכם. שבט רעים, יותר נכון שבט לעים. כאן גיל קפטן, פתאום מעלילות ארץ גושן, שנות ה-90, הבנקאי, תעקבו אחריי, שיהיה לכם בהצלחה גדולה בהכתרה שלכם, שיהיה פולים שמח. קרן, את באה? ברור, להכתרה? בטח. אין שאלה. אז יאללה, נלכו לכל החבר'ה. חברים יקרים, שיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך. יש עוד תקופה מאוד מאתגרת לפניכם. אתם אלופים, תעשו חיים, תשמחו כמה שאפשר באדר הזה, ובהצלחה. גדולה בהכתרה, ושהרב פורים, אנחנו לא יודעים מהרב פורים, לרב פורים, שיהיה בהצלחה גדולה, ובכלל, תעשו טוב. בהצלחה בהכתרה, תכתירו את ההכתרה, הכתרה תוכתר על ידי המכתיר, בהצלחה, תנו בראש לרב. בהכתרה. נקי ואלי, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בהכתרה. אנחנו נמצאים פה במטה של איתמר בן גביר, הבנתי שיש לכם הכתרה בהצלחה. בהכתרה, תנו בראש ונחכה לסרטונים. אני מאחל לכם בהצלחה בטקס ההכתרה. המון הצלחה לרגל ההכתרה. תהנו מהחיים, תשמרו על עצמכם. בני עקיבא, ברכות, חורף נעים, זו כוכב השביט שפע יששכר, סניף יבנה, קופאית ראשית, מזכירה לכם. בואו לקופה שלי, תגידו את הסיסמה הסודית, כוכב והשובבה והמגניבה והחישבבה, מקדמת את כולכם לראש עטור, נצחך זהב שחור. אתם יכולים גם לבוא עם יותר מ10 מוצרים, כן, לא סופרת, אני גם לא משוררת. בשעה טובה, ברגל ימין, עלו והצליחו, שמרו על עצמכם. ביי, להתראות, תהיו בריאים, חורף נעים, בשורות טובות. שבט רעים, וואי, אשכרה, הכתרה, איזה מטורף. בוא'נה, גדלתם, מרגישה תודה. שיהיה בהצלחה, תנו בראש, הבנתי שאתם מחכים אותי, אז אני מקווה שתעשו את זה טוב, בלי פדיחות. ויאללה, שיהיה לכם תותחים. בהצלחה בהכתרה, תנו בראש, אין עליכם, אתם תותחים, אתם אלופים, בטוח שיהיה אחד המטורפים, אוהב אתכם, ויאללה, תנו בראש, קטן עליכם.